כל ברכות השחר, כל מילה שאני זהב, הנותן לה שכבי בינה, שכבי זה הלב שלך להבחין בין יום ובין לילה, פוקח עבריים, מתיר אסורים, הייתי קשור בשינה, יש אנשים ישנו בלילה, בבוקר, לא קמו, אח שלי, לא קמו. לא זכו לומר את המודה אני הבא, באו נגעו בהם, היו קרח. יש אנשים ישנו בלילה, קמו חצי גוף, בר מינם קיבל שידוק חצי שמאלי מסותק. שכאלה קמו כל הגוף שותק. הלו! מדיר אסורים, זוקף כפופים! רוקע הארץ על המים, אני יכול לדרוך על הרצפה, ולא הרצפה דורכת עליי. שכאלה שהרצפה עליה עכשיו. תחיה אלוקות, שום דבר לא ברור מאליו, אלא שום דבר לא מגיע לך, שום דבר, הקדוש ברוך הוא לא חייב כאן לאף אחד כלום, אזל את העולם כולו בטובו בחד בחסד, חסד אל כל היום, לא מגיע לאף אחד שום דבר, לצאת מהשליות האלה, כשאנחנו נגיע רבותיי לאמונות אמיתיות, אז איש אמונות רב ברכות, אז הכל מתפרך, אז הכל מצליח, כל הצרה הצרורה והכללה הכי גדולה של האדם, אתם יודעים מהי? בזעת אפיך תאכל לחם. מי שמאמין שבזעת אפו הוא אוכל לחם הוא בכללה, אתה מאמין שבאמת בגלל הזעת שלך אתה אוכל לחם? טיפש, זה הסתרה, זה הסתרה. הקדוש ברוך הוא הסתיר את עצמו בפרנסה של האדם, בזעת אפיך תאכל לחם, שזה הכללה הגדולה שאתה חושב, הנה עבדתי, יש לי כסף. טיפש! יש לך כסף כי השם נתן לך, כי נותן לך לאכול בשר, כי לעולם חסדו. ראיתי שאלה ששואל הגר"א, הגאון מווילנה, זכותו יגן עלינו, איזו שאלה מפחידה, תראו איזו תשובה יותר מפחידה מהשאלה. הוא אומר, כתוב בתורה, אחרי חטא העגל, כתוב, אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא. אומר הגאון מווילנה, מה זה אסתר אסתיר? אתם יודעים איך כתוב בתורה אסתר אסתיר? אסתר אסתיר, כתוב. כתוב הסתר אסתיר, כתוב האסתר כתוב עם ה' הסתר, והאסתיר כתוב עם א', אסתיר. שואל הבעל שם טוב, היה צריך להיות כתוב או אסתר אסתיר שתיהם באלף, או אסתר אסתיר שניהם בה'. מה זה הסתר עם ה' ואסתיר באלף? אני מקווה שאני ברור במה שאני אומר, אני חוזר עוד פעם. אם אני אומר הסתר אסתיר, היה צריך להיות או שניהם בתורות, או שניהם באלף, הסתר אסתיר. או הסתר אסיר, היי, היי, מה זה הראשונה מתחילה הסתר בהי, והשנייה הסתיר בארץ? תשמעו תשובה. אומר הבעל שם, אומר הגר"א, הגאון מווילנה, הסתר אסתיר, הסתר זה אני אסתיר. את מה אני אסתיר? את ההסתר. זאת אומרת שאנשים יחיו בהסתר ואף אחד לא יבין אפילו שזה הסתר.